למה אם אני יריים? עבר בצד! רבי, רציתי לפתול. כל הזמן שאני אוכל אוכל, אז זה מסתובב לי בצוואר. אני לא יודע מה לעשות, אולי אתם רוצים להגיד אותי. אני חושב שאתה צריך להוסיף לראות מהפרק. תודה רבה. עבר בצד! שלום לכבוד הרב, אני מישהו עשיר. בא אליי גנב בבית. אז הוא גנב לי 5 שקל זהב. אני הייתי באמצע תפילה, הנחתי את הסידור. הנחתי את הסידור, מה לא שמעת? הנחת סידור? אתה צריך לראות בלב נס? נס? בית הכלא? עבר בצד! אתמול עליו! אני מישהו מאוד מאוד חשוב. אני הרבה פעמים במחשב, אני עובד כל היום, יש לי עבודות וטיסות וכל הדברים החשובים. אבל זה לקח לו להגיע לכאן, לקח לו הרבה זמן. אז רציתי לבוא לנה, אני פשוט מאוד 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 עייף. מה אני אעשה? תסתכל, יש לי רעיון. תסתכל מה אתה עושה. אתה ישן. סליחה, שלא סליחה. רעיון גאוני. אני אלך לישון. תקי לי רגע. הגענו. תשכחו. תירשמו לערוץ ותעשו לייק לערוץ וגם תעשו לייק לסרטון. גם אתם תירשמו לערוץ. ילדים יקרים, אתם רוצים להיות גם בספונסרות מהרב, הרב החכם הגאון שנותן קצת לישון, שלהוריד את הנרות מהעוגה, אז אתם צריכים להירשם לערוץ ולעשות לייק לסרטון, זה הכל.